בוקר טוב, יום שלישי הגדול, יום שלישי הגדול ביותר בתולדות ששטוס עומד לצאת לדרך, ולידי כבר נמצאות שתיים מהכוכבות שתעשה לנו את היום הזה. דליה, המחנכת של הרצליה, שלום. בוקר טוב, בוקר טוב. ישן טוב הלילה, דליה? לא כל כך. מזה 2 לילות ששנתי נודדת. שנתך נודדת. שנתי נודדת. אני מאוד נרגשת. בצדק את נרגשת. תראי דליה, את רואה פה את הדברים שתלינו לך כאן? כן. הדברים האלה ירימו אותך מעלה אל תקרת האולפן. אני לא רוצה לגלות יותר פרטים. משימה כזאת עוד לא נראתה בישראל. שרית, מאמנת אני הלכתי להגיד. את הבאת באמת את הכיתה שלך, את המורה של גבעת זאב. איך עשיתם את זה? עם הרבה אמונה. עם הרבה אמונה. הכיתה הראשונה אי פעם שהגיעה ישר מהששטוס צ'אנס לגמר הגדול. טוב, כדי לקצר בתהליכים יש לנו שבועה מסורתית. אני רוצה שתתחייבו בפני כל האומה שרואה אותנו עכשיו על כל מיני דברים חשובים. בכל רם וצלול תחזרו אחריי. אנו מורות הגמר הגדול נשבעות בזה לעשות הכל. אנו מורות הגמר הגדול נשבעות בזה לעשות הכל. כדי להשיג לכיתתנו מפתח שאולי בזכותו נוכל לנצח. כדי להשיג לכיתתנו מפתח שאולי בזכותו נוכל לנצח. אנו יודעות שזה לא יהיה קל, זהו קרב אכזרי, עיקש ופתלתל. אנו יודעות שזה לא יהיה קל, זהו קרב אכזרי, עיקש ופתלתל. שבסופו רק אחת תמריא למזרח. בסופו רק אחת תמריא למזרח. והשנייה תישאר לבדוק מבחנים בתנ"ך. והשנייה תישאר לבדוק מבחנים בתנ"ך. ובסוף היום המורה הזוכה ובסוף היום המורה הזוכה תקפץ איתך לתוך הבריכה. תקפץ איתך לתוך הבריכה. כי היום הזה הולך להיות לא פשוט. היום הזה הולך להיות לא פשוט. זהו צעד קטן למערכת החינוך. זהו צעד קטן למערכת החינוך. אבל צעד גדול לאנושות. אבל צעד גדול לאנושות. שימו בבקשה את הידיים. ששטוס! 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 מתחילים! נבחרת הרצליה! מבית הספר ויצמן, כיתה ו' ראשונה, ובראשם הקפטנית גל בן יצחק! גל! אני עוקבת אחרייך. תראי איתי יופי לבושה, לפני שאני ככה מדבר איתך, בואו נזכר ברגעים הגדולים שעברת לא מזמן, ממש לא מזמן. שימי לב לפה ותראי אותך בפעולה. בבקשה, הנה. נבחרת הרצליה מגיעה לרבע הגמר בששטוס 2002. היא צוברת מפתחות רבים, אך נופלת אחרי תיקו צמוד מהתחרות. הרצליה חוזרת לקרב בהגרלת הזדמנות שנייה בחצי הגמר ונוחתת הישר בגמר הגדול. לאורך כל היום צברה הרצליה מפתחות במשימת הצ'ופסטיקס, הקיבוץ והתהלוכה התאילנדית. בבחירה מצוינת מניחה הקפטנית מפתח על דלת 3,000 נקודות ומעלה את הרצליה ליתרון משמעותי שמביא אותה לניצחון אחרי תוצאות הטלמסר. איזה מרגש, זה מרגש כי הם הגיעו אלינו, הרצליה הגיעה אלינו במזל גדול בהגרלת הזדמנות שנייה. הייתה לכם הזדמנות שנייה, זה הצליח, ומה זה הצליח? עד לפה הגעתי עם ההצלחה הזאת. אז גם היום יש מזל נראה לך? איך את מרגישה? מדוע את חושבת שהמזל איתך היום כמו שהיה אתמול? או עד עכשיו? יש לי הרגשה. איך נראית לך הנבחרת השנייה שמולכם? מעולה, אבל נראה מי תהיה יותר טובה בסוף. היא אומרת בעיניים ערמומיות. נראה. ואני רוצה לראות על הקו הטלפון את ראש עיריית הרצליה, הגברת יעל גרמן, שרוצה לאחל לנו הצלחה במשחק. הלו? איזו שאלה, בוודאי, אני על הקו. בוא ניתן לגברת ראש העיר. אנחנו שומעים אותך יעל, בבקשה. כן, אז קודם כל, יחי כיתה ו'1 של בית ספר ויצמן. ואני בטוחה שהם יהיו הטובים ביותר, בשבילי הם כבר הטובים ביותר. איזושהי ברכה, קודם כל גם לקפטנית גל, ואנחנו רוצים לומר איזושהי גם ברכה גדולה לכיתה,
שאולי בזכותך, ואולי היום הרצליה תחגוג כמו שברזיל חגגה אחרי המונדיאל. קודם כל אני רוצה לומר לכם שלי אין ספק שכיתה ו'1 של בית ספר ויצמן ובכלל בית ספר ויצמן הם הטובים ביותר. ובשבילים כבר זכו. רק שנייה. אנחנו לא שומעים את זה. עוד שנייה. אבל אני בוודאי, אני קודם כל מאחלת שזה יהיה משחק ספורטיבי ושכל תוצאה יקבלו בחיוך, אבל אני בוודאי מאחלת ניצחון. בוא מלך עוד רוממותו, תפוס נא את מקומך מאחורי הנציגים, בנות למדרגות, לומינג, קחי בבקשה את מגש האגוזים. פנו מקום בבקשה למלך סיאם. והמשימה יוצאת לדרך. לומינג העוזרת לי בבקשה, איתן בחר בבקשה אגוז. המפתח הראשון להרצליה יכול להיות אגוז ראשון. עכשיו. בבקשה. שאלה מספר 66. סליחה, שאלה מספר 7. סליחה, נעשה שאלה נוספת. וואה. אוקיי, שאלה נוספת, סליחה. בבקשה. הנה היא מגיעה. אוקיי, שאלה מספר 8. מהו שמה של מלכת תאילנד כיום? מה שם המלכה התאילנדית? איך? טראנה? לא ולא. לא ולא. שמה היא סיריקית. ההרצליאני הראשון כבר טובל במימי. אביאל, בבקשה. הששטוס. שאלה הבאה. גבעת זאב יכולה לעלות ליתרון אם היא עונה על השאלה הזאת. שאלה מספר 9. מה חוגגים בתאילנד בתאריך 12? 5 בדצמבר. מה חוגגים שם? פסטיבל הצבעים? פסטיבל הצבעים. מלך סיאם. זרוק אותו לים. חוגגים את יום הולדתו של המלך. שאלה עד הבאה. עכשיו הם לא ידעו איך קוראים למלכה ומתי נולד המלך. גל, הקפטנית, אולי היא תביא את הנקודות. הנה השאלה כבר מגיעה. והשאלה היא, שאלה מספר 5. מה היה שמה המקורי של העיר בנקוק? מסוקוטאי. שוב? מסוקוטאי. מסוקוטאי. התשובה אינה נכונה. השליך אותה! הקפטנית הולכת להיות רטובה. הקפטנית הראשונה שמושלכת המימה. זוהי גל מהרצליה. כמה רטוב פה, עדיין נתנאל, בבקשה. שאלה לא נענתה. הנה השאלה כבר אצלי ביד. עוד אגוז קקוס נפתח. בואו נראה האם עוד מישהו יזרק לבריכה. שאלה מספר 3. איך אומרים תודה בתאי? הנימוס הוא חשוב בתאילנד, נתנאל. התאילנדים עם מנומס, צריך לדעת איך אומרים להם תודה. איך אומרים בריכה? עוד רוממותך, זרוק אותו לבריכה, אומרים קפונקה. וואו, זו הייתה סלטה מדהימה. סלטה מדהימה, ועכשיו, עד עכשיו 100% כישלון. נועם, בבקשה. אוקיי, הנה כבר שאלה אחת, עושה את דרכה אלינו. הנה השאלה. שאלה מספר 6. כמה אנשים חיים בעיר בנקוק? לערך. ואיך קוראים להם? 6.5 מיליון. 6.5 מיליון. שכחת 2.5 מיליון נוספים. התשובה היא 9 מיליון. 9 מיליון קוב מים מאחוריך. זרוק אותו למים. אף תשובה לא נכונה, לירן. לב על זה. איזה פחד, איזה חיל ורעדה ממלאים אותו כאשר הוא מרים את השאלה, ראית? תודה רבה למלך סיאם. הרשו לי להגיש לכם איש מעט מהחריף הזה. החריפות זהה, המשקל זהה. קדימה, קחו את זה בפה ותתחילו לאכול עכשיו, ללעוף. הנה הם מתחילים לאכול וזה עדיין לא ממש מזיז להם. אני יכול לספר לכם שגיא הוא ממוצא חצי טוניסאי, חצי פולני. האוכל שהוא הכי אוהב זה האוכל של סבתא מגי. לוטם גבאי בת 12, היא אוהבת לאכול מפרומה, שזה קציצת בשר עם תפוח אדמה ורוטם עגבניות. גיא הכי אוהב לאכול בולט, שזה סוג של קציצה עם כמה סוגי בשר. אוקיי. זה היה מתאבן, רבותיי. זה היה מתאבן. הנה פה יש לנו חתיכה משהו. עוד קצת מהחריף הזה. נהדרת בשבילך. נא לאכול עכשיו מהר. לאכול, לילוף. לוטם גם אוהבת לבשל, גיורא. המומחיות של לוטם זו פשטידת קישואים לא חריפה.
אגב, תדע לך שגיא, המאכל החריף האהוב עליו הוא אריסה. איך את מרגישה? בסדר. הלשון שורפת? מאוד. מה איתך, גיא? לא. כלום? תראו לנו את הלשון שלכם, תראו לנו אותה. כאן יש לנו מים, קרח, טמפרטורה מדהימה. וכאן יש לנו עוד מנה אחת חריפה לכל אחד. לאכול בבקשה, זה טעים, לאכול, לאכול. מי יישבר קודם, לוטם או גיא? מי ייקח את שני המפתחות? גיא, קטן עליך. לוטם, את שורדת? כן. לא היית רוצה איזה כוס מים צוננים וקרים? האמת היא שלא. טוב, אנחנו נמשיך להאכיל אותם בחריף חריף עכשיו הזה. 3 חתיכות בבת אחת. 3 חתיכות בבת אחת. אני חושב שגיא כבר מתחיל להתחיל אותם עכשיו. מי יישבר קודם? גיא סבח בן 11 מנבחרת הרצליה, או אולי לוטם, נבחרת גבעת זאב כיתה ו'2. מי לוקח את שני המפתחות? אני רואה שללוטם כבר מתחיל להיות מאוד מאוד חריף. גיא עדיין מחייב חיוך חייבת גדול. לאכול את זה. אוקיי. כמות החריפות עכשיו בפה לא הייתה כזו מעולם. נא לגמור מהפה, לוטם. גיא, אתה איזשהו סוג של תופעת טבע. פשוט לא חריף לך. אני רוצה להגיד לך, טל, אנחנו ניסינו את זה עם כל מיני ילדים במשימות הכנה. הילדים רצו מפה במהירות שאתה לא מאמין. לוטם, הכל בסדר? כן. טוב, אני חושב שהגיע הזמן לאכול עוד טיפה. לוטם, את מסוגלת לאכול עוד אחד כזה? כן. מסוגלת. הכל בשביל מפתח. קדימה. לאכול. שים לב את החיוך המדהים של גיא. הוא לא נשבר, להפך, אני חושב שהחריפות גורמת לו לצחוק גדול. אגב, חבר'ה, תתחילו להכין את התוספת. עוד 2 חתיכות לכל אחד מיד. הגיע הזמן לאכול עוד. גיורא, גיא משתעשע ככל שגוברת החריפות. אבל לוטם לא נשברת. האם גיא אתה קרוב ממשיכה לאכול להשתבר? חריף. אפילו לא קצת. וואו, זה לוטם, מה שורף, איתה? זה שורף.